אנחנו חיים בתקופה שבה הכל עובר דרך המסך, אבל עדיין יש כמה דברים שלא עוברים דרך פיקסלים. אני נמצא כאן, ליד הפסל של קדישמן, התרוממות, יצירה שלא פעם גורמת לפאוזה בחיים של אנשים. כמו קרקס, אומנות של פאוזה. קוראים לי סגי סול, אני אמן קרקס ישראלי, ואני היוצר של קרקס פאוזה. אני מופיע בכל הארץ, בפסטיבלים, אירועים, מרחבים אורבניים, ובשנים האחרונות הבנתי משהו. בשונה מסוגי אומנות אחרים, את האומנות שלי אי אפשר לתלות על קיר במוזיאון. גם לא תשמעו אותה ברדיו. גם דרך מסך, ברזולוציה הכי גבוהה, אי אפשר באמת להרגיש את ההופעה. יש דברים שנועדו לראות בעיניים, בכדי שהלב באמת יחסיר פעימה. קרקס הוא לא רק פעלולים, זה רגע שבו האנשים, הקהל, חוזר להיות נוכח. רגע אמיתי של מתח באוויר שנחתך בצחוק פורץ של קהל חי. התבוננות על משהו שנראה לא יציב ולנסות להבין איך הוא עדיין מחזיק. אז בתקופה הזאת, רגע לפני שכולנו הופכים לדור המסכים לחלוטין, אני רוצה להזמין אתכם למפגש אמיתי במציאות.